בתור הבר אותן שטויות, אותה צייד של בעיות. הסיפור שלי מתחיל בזה שיש אותך. אני נפתחת בקלות, בדיוק כאן עשיתי שטות. הנראה לאחרונה שלי היה איתך. אך ים חלומות זרקנו לפח, שק חבטות, דברים שפתחנו מאז. הראש שלי רק מסתובב, ונכנסת אל חיי, לא זוכרת כבר מתי, ככה כאב לי. בוא נשב ונדבר, לא שומעת אותך אומר, את חסרה לי.